ולכן תמיד בימי רביעי יש לנו כאן מטבח מפנק במיוחד. והגיעו לכאן מגשי אירוח מלאים בכל טוב מפרי ידיו של יובל טל, בעלים ושותף בדליקסה. וואו. שלום. שלום, שלום, מה נשמע? מה קורה, חבר? בואו תראו קצת, מה הבאנו, מה עשינו. ספר קצת על דליקסה, מי אתם, מה אתם, למה אתם? אז הדליקסה היא בעצם בר יין שנמצא ברמת גן, פתחנו אותו קצת לפני המלחמה. אנחנו בערב פתוחים שם כבר יין, יש גבינות, יש אוכל, יש מטבח, יש הכל. כן. וביום, כמעדניה, אנחנו עושים את המגשי אירוח שלפניכם, ואת המארזי גבינות שכבר נדבר עליהם. זה מארז יפה ספר גם קצת עליך, כי אני מבינה שאתה מאוד צעיר, נכון? וכבר, עסק שלך, בכל זאת ספר לנו. אז אני בן 25, אני במקום בבאר שבע, אני באזור 16-17 התחלתי לעבוד במטבחים, מטבחים, בין היתר צבא, השתחררתי, המשכתי לעבוד. ידעתי שאני רוצה שיהיה לי עסק בתחום. התחלתי להתערבב קצת, עברתי לרמת גן, עבדתי בתל אביב, התחלתי להתערבב, בסוף הגעתי לאיזושהי מעדניה, שהבעלים אומר, וואלה, שיפצו פה הכל, כל הרחוב נראה יפה, נראה מדהים. בואו נעשה פה בר, יש פה כבר גבינות, יש יין, בואו נעשה פה משהו מגניב. ויש דברים מבושלים, או שזה הכל חומרים טריים והרכבים שלהם? לא, יש פה מגשי רוח, הכל זה חומרים טריים, אנחנו מכינים הכל באותו יום, ממש פר הזמנה. זה המארזי גבינות, אפשר להזמין אותם מהיום להיום, כלומר, לעשות את הזמן לקבל אותה עוד היום, מארזי מתנה, ויש לנו את המגשי רוח, שזה קצת מערך יותר גדול. עכשיו, מה מיוחד במגשי רוח, זה שמזמינים כל מגש בפני עצמו, כלומר, יש מגש גבינות, יש מגש קריחים, יש מגש קינוחים, יש מגש אנטיפסטי, ירקות, פירות, ממש מבחר גדול, שכמובן הכל אנחנו מכינים אצלנו, מהתירמיסו והפנקוטה, ועד לריבת שרי ולריבת בצל, ולפסטו ולהכל. וגם באים לאכול, או שרק לוקחים, כאילו, ממלאים ולא... אז בבר באים לאכול, הסעדה מלאה, אבל זה משהו שאנחנו משלחים. עכשיו, מה מיוחד פה? שאנחנו לא רק משלחים את המארזים עצמם, אנחנו משלחים את כל המכלול. כלומר, כל זה, כל הדברים האלה, זה גם חלק. כלומר, התפאורה, הארגזים, האגרטלים. שבעצם מי שאומר, אני לא רוצה לבשל, לא רוצה לטרוח, מזמין אתכם, וזה מגיע עם כל הסטנדים, וזה יפה כזה אסתטי, יפה ומצטלם, כמו שאנחנו אוהבים היום. בדיוק, זה מתאים לחברות שעושות הרמת כוסית, או לסתם מי שמארח עכשיו כמות גדולה של אנשים, לא רוצה להתחיל להיכנס לכל הבישולים ולכל הבלגן, הכל מגיע מוכן, הכל מגיע יפה, הכל מגיע אסתטי, השקענו הרבה מאוד בערכת עיצוב ובהכל. זה גויאבה פה שמשגעת את הפי? שמשגעת פה את כל האולפן, כן. זה מה שאלעד רואה מכל הדבר הזה פה, את הגויאבה ספציפית, יש פה כל כך הרבה דברים יפים וטעימים. זה המון דברים טובים להגיד על גויאבה. מה נטעם? מה אתה ממליץ לנו שנטעם? אז ככה, המרכז העניינים זה המגש גבינות, יש לנו גבינות מכל העולם, יש לנו מהולנד, מצרפת, וממש מבחר גדול. יש לנו את המגש קריחים מהמם שגם מלא בגבינות, יש לי פה ברית צרפתי, יש לי גאודייזים, יש לי כריך קפרזה איטלקי. תגידי, מה קורה בבלגיה? אוכלים גבינות מכל העולם וזה? בלגיה זה יותר אנחנו. שוקולד, כן, שוקולד, צ'יפס, בירה, זה הדבר בבלגיה, כן. פשוט עליתי משם ותמיד שואלים, אבל... אכלת גבינה אדומה פעם? בגבינה אדומה? תודה רבה. לא יצא לי, אני אעשה את זה אחר כך, בשמחה. תודה רבה לך, ושיהיה מלא בהצלחה, וזה נראה מהמם, ממש ממש. ממש תודה. בטח נתקרב, נראה, ראו את זה מלמעלה, וניקח איתנו מה? ניקח איתנו מגש, אומרים לנו לקחת איתנו, אז אנחנו ניקח איתנו. תודה רבה לך, יקירנו, בהצלחה. בכיף, תודה רבה לך. אלעד. כן, מה, בכיף, אחר כך אני נחזור.